מהרגע הראשון התאהבתי במקום. סיירנו מלמעלה, כלומר, כל הירידה הזאת, התהום הזאת, כלומר, זה מאוד דיבר אליי. התחושה של ריחוף מעל המקום. יום אחד, תוך כדי ציור בסטודיו, פתאום הרגשתי שאני מצייר את המקום הזה. הייתה לי הרגשה שאני עומד מול הנוף הזה ומצייר אותו. וזו הייתה הרגשה מאוד חזקה, ואז אמרתי, אני חייב לחזור לשם. כלומר, זה משהו קרה לי לחזור לשם. וככה ארזתי תיק עם צבעים ופורמטים קטנים, והגעתי לשם. והייתי שם יום שלם, ופשוט עשיתי הרבה רישומים, הרבה סקיצות בצבע. ואז לאט לאט התחילו להצטבר ציורים. אני איכשהו ננעלתי על הנוף הזה, על הזווית הזאת. בתערוכה, לצד העבודות של גיא בן הינום, שהן מסוערות למדי ועשויות בשכבות רבות של צבע, בחרתי להעמיד ולהציג עבודות מוקדמות שלו, עבודות שנותנות איזושהי פריסה מסוימת לגבי היותו אומן בסטודיו, פורטרטיסט. ישנם עבודות עם מוטיבים של מחוות לאומני העבר, כמו מונדריאן, קונסטבל רמברנט, שהוא שואף להגיע לאיזשהו אימות איתם, אימות חיובי, לא נגטיבי כמובן. אלכס קרמר הוא דפס מעולה, ובתערוכה מצאתי לנכון להראות קבוצת עבודות שהם חיתוכי עץ ותחריטים ואדפסי רשת.